שלום לכולם, זה גם הסרטון הראשון של השרת שלי וזה גם הערוץ דיסקורד שלי. יואו. בעצם בסרטון הראשון של השרת אני אראה את הערוץ דיסקורד שלי. איזה קול, נכון? יאללה, מתחילים. אז בואו נתחיל מההתחלה. לא מפה. הנה, מספיק טוב. זה אני לא יודע מה זה. לא יודע. פה יש בעצם סטטוסים על השרת. כמה שחקנים יש בשרת? בעצם אנשים. כמה סטאפ יש בשרת? וכמה בוטים? וואי. למה זה כותב 18? אוקיי. כי הם אופליין. נקסט. פה יש את הערוץ שאומר Welcome. אל תשאלו למה הבוט הזה בבלוק. תזרמו. פה פשוט אומר שלום לכל שחקן של בא. זה 3 בוטים. אומרים שלום, אז יהיה לכם שלום. פה אתם תוכלו ליצור בעצם פוסטים. אתם תוכלו להציע הצעות, לדווח על תקלות, ולקבל עזרה מהסטאפ. סטאפ זה צוות. אוקיי, קול. נייס. עדכונים. פה בעצם אני אכתוב כל מיני דברים חדשים לשרת. הנה, או שכתבתי את האימוג'ים האלה. יש דברים חדשים. שלום. אוקיי, בוא נמשיך. פה יש, אני אשלח בעצם הצבעות לשרת. כל מיני הצבעות. הנה, אני אשלח הצבעה, נגיד, מיהו. כל מיני הצבעות שאתם תבחרו. עדכוני טיקטוק. פה בעצם שלח סרטונים בערוץ טיקטוק שלי. כל פעם כשיצא סרטון חדש, עדכוני טיקטוק ישלח. הנה סרטון שהעליתי לו מזמן. ויצא לעקוב בטיקטוק. בלץ. החוקים של השרת. פה, כל פעם כשאתם נכנסים לשרת, בבקשה, אני מתבקש מכם לקרוא את החוקים. בשביל שתדעו, כי ידיעת החוקים אינה פותרת מעונש. זאת אומרת, אם מי שלא הבין, שאם אתם עדיין לא תקראו ואתם תעברו אחד מהחוקים האלה, אתם עדיין תקבלו עונש. צריך עזרה. פה אתם יכולים בעצם לפתוח טיקט. שטיקט זה בעצם כזה מקום שאתם תוכלו לקבל עזרה. בואו נגיד, יש לי באג, או משהו כזה. אוקיי? פה יש תפסים לצוות. אתם צריכים לעשות /apply staff פאב. עכשיו, שלחו לי הודעה. מעניין לראות. לוחצים. I want apply. ועכשיו אתם צריכים לענות על השאלות. וכשתסיימו, הסטאפ יראה את התשובה. ויחשוב עליכם. תפסים לאנשי חזיר. אנשי חזיר זה אנשים מיוחדים. כי אם אתם לא יודעים, אני גיא מאוד אוהב חזיר. אפילו תסתכלו בדיסקורד שלי. גיא פיג. אתם רואים כמה אני אוהב חזיר? לא זה מראה שאני כותב, אבל לעזאזל.
הנה רואים? אני ממש אוהב חזיר. זה כמו סטאפ כזה, אבל של חזיר. פה יש הסבר מה כל דרגה אומרת. בשביל שתוכלו לדעת, תגיד, מה זה? אדמיד. קבלת רולים. פה אתם בעצם יכולים לקבל רולים. תגיד רול שיתייג אתכם. כל פעם ששולחים שאלה יומית, אני אראה אחר כך, כל פעם ששולחים עדכונים, כל פעם ששולחים הצבעות, וכל פעם ששולחים יש סרטון חדש בטיקטוק. פרטנרים. פוך. פרטנרים זה בעצם המקום. בוא אתם יכולים לעשות שיתוף פעולה עם השרת. אני אפרסם את השרת שלכם, ואתם תפרסמו את השרת שלי. אם אתם רוצים, אם לעשות פרטנר, לכו לטיקטים ואני אדבר איתכם. לערוץ צריך עזרה, ואני אחשוב על זה. צ'אט חופשי. פה אתם סתם יכולים לכתוב הכל חוץ מהדברים שאסור, חוקים. אתם פשוט יכולים לכתוב הכל. מדיה חופשי. פה אתם פשוט, כמו הצ'אט, אתם שולחים תמונות. אני נגיד פה שלחתי תמונה של אוכל. ימי. פקודות. פה אתם תעשו פקודות. לא זה, אין לכם גישה לזה. כן, גם אני עשיתי פקודות. תעשו פקודות, לא יודע. איזה שבא לכם. נקסט, שאלות יומיות. פה כל יום בשעה 11 נראה לי, ישלח שאלות יומיות, רנדומליות, הוא ישלח. בגלל זה יש את הרול, שאלות יומיות, ולהתייג אתכם. ואז אתם בוחרים, הופה. כמובן לא. משחקים הסבר. פה יש לכם הסבר למשחקים שיש בשרת. יש פה מאבן יער המספריים עד שיספר בדיחה, עד תמונה של כלב. ופה אתם פשוט תעשו אותם ותשחקו. בואו נעשה תמונה של כלב. מהמם, לא? מהמם, לא? הנה. גם הוא עושה? טוב. הנה, רואים? זה עושה לי תמונה של כלב. הסבר ספירה. פה יהיה את החוקים של המשחק. הספירה. פשוט סופרים. שיחות, וויס 1, וויס 2, וויס 3, וויס 4, וויס 5, שיחות. עכשיו שיחות פרטיות. ו-AFK, שפה בעצם, אם אתם הלכתם מהמחשב, אז אתם פשוט יושבים פה. תוצאות לצוות, זה של ערוצים של צוות, אני לא אראה מה כתוב שם. זה מה שמהטפסים. גם זה מהטפסים של אנשי כזיר. פה הודעת פרסום אם מישהו רוצה לעשות פרטנר. זה אני כן אראה. פה יש את הלוג דיסקורד, שאתם גם ככה לא יכולים לראות. שזה כל מיני לוג מיינקראפט. זה על פרויקט שאני עוד עובד עליו. ולוג טיקט, על הטיקטים. שיחות של הצוות. צ'אטים של הצוות ורעיון צ'אט ורעיון שיחה. מוזיקה. בסיבת מוזיקה. פה יש איזשהו בוט שבא לכם. יש את טמפו ויש את מוזיקה. ואתם פשוט תשימו והוא ישים לכם מוזיקה. יאללה ופה שירה חופשית. אתם תשירו. איזה כיף. שרים. פה יש את החדרי דרגות. למי שיש דרגה. פה יש את הצ'אטים של גולד. של כל מי שיש גולד. פה יש צ'אטים של כל מי שיש VIP. של אנשי חזיר. של מי שעשה בוסט. של חברים. שלי של חברים טובים יותר. של שיחות גולד. וטאדם. כל הכישורים יהיו בתיאור. ביי ביי.